הציפורים שרות לנו מעל כל גן, על כל ספסל בגן, מכל עץ ירקרק, הן מצייצות מעל ראשי הצמרות, על עמודי חשמל לאורך השדרות. הציפורים שרות ומבטן אוהב, וציוצן צלול כמו שיר קורע לב. הן מזמינות אותנו גם לפרוס כנף, מעבר לארצות החורף והסתיו. אז בואי ונמרים כל הציפורים, מעבר לחלום, לזמן ולשירים. בואי ונמרים כל הציפורים, מעבר לחלום, לזמן ולשירים. הציפורים שרות בנועם ותשוקה, ואין ביניהן שום צל של דאגה.